זירה המשנית של ההתפתחויות כאן במדינת ישראל ובגבול העזתי זה אירופה, ולא רק אירופה. בכל רחבי העולם קהילות יהודיות, יהודים שסתם מסתובבים ברחוב, ועוד הרגישו בשנים האחרונות רמה כלשהי של ביטחון, גם מצד הקהילות שסובבות אותן, גם מצד המדינות שמגינות אליהן. לפתע אוכלוסיות שלמות מוצאות את עצמן תחת מתקפה. מי שרואה את התופעה הזו מקרוב, הוא אלדד בק, פרשן באירופה ובגרמניה של ישראל היום. אלדד איתנו? עוד רגע, זוהי תמונתה של עסקה בינה. הנה אלדד, שלום אלדד. אלדד? כן, אני רואה שאתה שומע אותי, אבל אני לא שומע אותך. נבקש מהקונטרול שנתב את השמע. אלדד שומע? אני שומע כל הזמן. מצוין. אז שלום אלדד בק, תודה רבה שהצטרפת אלינו. בואו נתחיל מאירועי היממה האחרונה בגרמניה, הפגנות אלימות מאוד ויידוי בקבוקי תבערה לעבר בית כנסת בשכונה מוסלמית, הפגנות גם בשער ברנדנבורג, עד כדי שמשטרת גרמניה נדרשת להציב, אני חושב בפעם הראשונה, הבטחה על אנדרטת השואה, וכל זה אחרי ששמענו בשבוע שעבר שממשלת גרמניה אסרה באופן גורף על הפגנות פרו-פלסטיניות בשטח המדינה. איך זה מרגיש, איך זה נראה, איך מתייחס לזה הגרמני הממוצע? תראה, קודם כל ההתקפה על בית הכנסת לא הייתה ברוב המוסלמי, לכאורה, רוב המהגרים, אלא ממש לא רחוק מאיפה שאני גר, שזה אזור די, אמרת זה כך, לא מאוכלס במהגרים הבעייתיים הללו, וזה בהחלט מעיד על כך שהתופעה הולכת ותופסת תאוצה. אני מבקש גם להזכיר לך שבצוק איתן היה כבר מקרה של תקיפת בית כנסת בגרמניה על ידי פלסטינים שהשליחו לעברו בקבוקי מולוטוב, והשופט קבע שמדובר במחאה לגיטימית על מעשיה של ישראל. זאת אומרת שהבעיה היא בהרבה יותר עמוקה. אנחנו יכולים להסתכל אך ורק על הזווית של אוכלוסיות המהגרים שנמצאות במדינות מערב אירופה, בכלל זה בגרמניה, אבל היה כאן שיתוף פעולה מלא מצידן של רשויות החוק האירופיות בגרמניה, בצרפת, זמן ארוך מדי גם בבריטניה, בהולנד, בבלגיה, במדינות סקנדינביה, עם תופעה שאנחנו התרענו ללא הרף מפניה. אנחנו כבר שנים אומרים מה שאנחנו חווים במזרח התיכון יבוא עליכם, אבל לא, העדיפו לעצום עין והעדיפו לומר הבעיה זה לא אנטישמיות, הבעיה זה איסלאמופוביה, זה השנאה שמופנית כלפי האסלאמיסטים והאסלאמים והמוסלמים, ופשוט לא עשו שום דבר. עכשיו תראה, אנחנו היינו עדים בימים האחרונים, בכלל זה גם אתמול, הביקור של קנצלר גרמניה אולף שולץ בישראל, ביקור ראשון של ראש ממשלה זר בישראל מאז תחילת המלחמה, להצהרות מרשימות של התחייבות ומחויבות והבטחות וכו'. בדיעבד, מה שקורה זה שיש פער עצום בין ההצהרות הטקסיות הללו, שדי חוזרות על עצמן כבר שנים, אם לא עשרות שנים, לבין מה שנעשה בשטח. בדיעבד כבר היו צריכים מזמן לדאוג לכך שכל מי שמרים דגל אש"ף בברלין ייזרק לכלא. אני מזכיר לך שאחת התופעות הבעייתיות ביותר של החברה הגרמנית היא הסטרוקטורות המאפיוזיות של קהילות המהגרים הערביות, הפלסטיניות, הלבנוניות וכולי, שמאיימות כאן על הסדר והשלווה בגרמניה עצמה. כך שפשוט העיוורון הגרמני, כמו גם של מקומות אחרים, גרם לכך שאירופה ניצבת היום בפני גל אלימות חסר תקדים, שהוא רק ילך ויחמיר.
אז השאלה היא כזאת, תראה, עבור ישראלים רבים, אירועי טבח שמחת תורה, היו רגע של התפכחות, הרבה מאוד אנשי שמאל שנשאו בכל רם את תזת הפיוס, את תזת הערבים יניחו לנו אם רק נניח להם, הבינו שמדובר היה באיוולת. יש לתהות כמה זמן התופעה הזו וחשבון הנפש הזה יחזיק מעמד, כמה מהם בוודאי יחזרו לסורם. השאלה היא, האם התמונות הנוראיות שמסבירנים ישראלים רבים, אלה שעושים את זה באופן מקצועי, ואלה שעושים את זה באופן פרטי וחובבני, שולחים לאירופה, האם הן באמת מזיזות משהו בשיח הגרמני שאתה רואה סביבך? האם יש באמת הבנה שקרה כאן אירוע בקנה מידה היסטורי שמחייב להרהר מחדש בתפיסות עולם יסודיות? אני חושב שבמידה מסוימת, ואני מדגיש במידה מסוימת, כן, יש היום הרבה יותר אנשים שפתוחים לקבל את המסרים הללו מצד ישראל, בעיקר בגלל העובדה שהבעייתיות המזרח תיכונית לא מתרחשת אי שם הרחק מאירופה, אלא נמצאת בתוך אירופה. יותר ויותר אירופים מרגישים את המציאות הברברית הזאת על גופם, על בשרם, ברחוב שלהם ובשכונה שלהם. ולכן חשוב מאוד להמשיך בהעברת המסר שמה שאנחנו חווינו וחווים, גם המערב יחווה אם לא כבר חווה. מצד שני, יש לך את קהילות העברים, בדיוק כמו שגם אצלנו, שכמו שציינת במאוחר או במוקדם יחזרו לסורם וימשיכו לדבר על דו-קיום בשלום עם הטבות לראשי החמאס ואשפוז ראשי החמאס ומה שזה לא יהיה, זה קיים גם בצורה מאוד משמעותית באירופה, אם מתוך חישובים פוליטיים קרים של פוליטיקאים שיודעים טוב מאוד שאם הם רוצים להיבחר עוד פעם, הם חייבים לפייס את דעתם של המצביעים המוסלמים שלהם, אם מתוך נאיביות מטומטמת של אנשים שפשוט לא רוצים לראות להיכן הם מכניסים את עצמם, לאיזו מיטה הם מכניסים את עצמם, ואני כולל בטמטום הגורף הזה גם לא מעט ארגונים פמיניסטיים וארגוני להט"ב ו-Queer for Palestine וכל השטויות האלה שפשוט לא מבינים שהם הבאים בתור. תשמע, אני רוצה להתרומם מעל הזירה הגרמנית ומעל זירת המדינות האירופיות ולדבר רגע על האיחוד האירופי. יש תופעה שאני שם לב אליה שכאשר מדובר במדינות אירופיות, אז אנחנו שומעים הרבה מאוד שיח מהפך קרביים מהסוג שתיארת, התיישרות מוחלטת עם הנרטיב הלאומני הפלסטיני, אבל מצד שני מפעם לפעם, כשמדובר בפוליטיקה הפנימית במדינות השונות, רואים איזה פוליטיקאי שמדבר ישראלית ימנית, שמבין את האירוע המזרח תיכוני, מדי פעם רואים כאלה. מעולם לא ראיתי מישהו שמדבר מייצג את האיחוד האירופי שמבין את האירוע המזרח תיכוני, אפילו ברמה של מיעוט, אפילו ברמה של להשמיע קול אל מול רוב עוין. איך אתה מסביר את הדבר הזה שלמרות שמדינות אירופה הן דמוקרטיות ברובן המוחלט באופן מעשי, מדיניות החוץ שלהם מנוהלת על ידי גוף שהוא גם מוטה וגם משתיק קולות אירופיים פנימיים, אולי מיעוט, אבל קיימים, שיכולים לתמוך בישראל בסכסוך שלה עם הערבים? אסור לשכוח, זיו, שהאיחוד האירופי נבנה ממערב אירופה בתחילתו, ועדיין יש תחושה בקרב הממסד של האיחוד האירופי שמערב אירופה הוא זה שמתחזק את האיחוד כולו, ואני לא אחדש לך שום דבר כשאני אומר לך שמערב אירופה למעשה נכבשה כבר על ידי האסלאם, ולכן אנחנו לא רואים עדיין את הקולות של אלה במרכז אירופה ומזרח אירופה, שרואים את כל הסיטואציה הזאת בצורה מאוד מאוד שונה, ועומדים בצורה הרבה יותר משמעותית לצידה של ישראל, מאחר והם מבינים את האיום עליהם שמגיע ממדיניות הכניעה המטורפת של ההגירה, אפשור ההגירה ההמונית של מוסלמים לתוככי האיחוד האירופי. הם מבינים את זה ועומדים בצורה יותר משמעותית לצידנו. אבל כפי שציינתי, העניינים ובעיקר משרד החוץ האירופי עדיין מנוהלים על ידי המערביים במרכאות, כשיש לך מישהו ספרדי, ובינינו לבין עצמנו ספרד כבר מזמן
זו הפכה השאלה להיות הבאה שלי, ספרד, אנחנו לצפון ניגע בספרד. אפריקה טוב, בוא נעסוק את זה, דרומית. בוא נעבור לסוף מערב, בוא נדבר באמת רגע על הסיפור של ספרד באירוע הזה. שמענו שהרבה מאוד מדינות אירופיות, ממש בימים הראשונים, ברגעים הראשונים של ההתפכחות לעומק האירוע הזה, העבירו מסר ברמות משתנות של גיבוי למדינת ישראל. המדינה היחידה שעמדה במריה, התעקשה גם ביום הראשון להבהיר שהיא ממשיכה את התמיכה לרשות הפלסטינית, ובהמשך אמרה שהם עומדים עם העם הפלסטיני גם בזמנים הללו. היא המדינה שאחראית לשואה השנייה בגודלה בהיסטוריה של העם היהודי. מכולם דווקא ספרד היא זו שאמרה את זה. מה קרה לספרד? זה לא ספרד שאנחנו מכירים. כן ולא. קודם כל ספרד לא הייתה לבד, הייתה כמובן אירלנד, הייתה לוקסמבורג, אותה מדינת אי שלא מפסיקה לקדם מדיניות אנטי-ישראלית מדינה, ופרו-פלסטינית. לוקסמבורג, כן. עדיין, אתה יודע, סביב השולחן יש למדינה הזאת השפעה, בדיוק כמו למדינות גדולות. ספרד זאת בעיה שנמשכת הרבה מאוד זמן. אני מזכיר לך שבספרד עדיין יש לנו ממשלת שמאל, וכנראה הולכת להיות עוד ממשלת שמאל, וכשאני מדבר על שמאל אני לא מדבר רק על הסוציאליסטים שהם ב-DNA שלהם מאוד מאוד אנטי-ישראלים, אני מדבר גם על מפלגות השמאל היותר קשה, ששם אין בכלל על מה לדבר על אנטי-ישראליות. מבחינתם ישראל לא צריכה להיות קיימת, ולכן מדיניות החוץ שלהם היא כל כך אנטי, מה גם שספרד חשופה לפלישה הבלתי נגמרת מצפון אפריקה, ויש שם מספרים מאוד מאוד גבוהים של מהגרים לא חוקיים, שחלקם כבר הוזרחו, שחיים בעיקר בדרום ספרד, אבל גם במקומות אחרים. ספרד היא מדינה כבושה, ולכן העוינות שלה נובעת מעצם הכניעה שלה לפולשים הזרים. כן. אז השאלה, כמו שאמרת קודם, אמרת, אנחנו צריכים לא להרפות מהמסר שאומר שהקרב שאנחנו מנהלים כעת בעזה הוא לא קרב של מדינת ישראל, הוא קרב של אירופה, ואז אתה אומר בעצם ספרד כבר נכבשה. האם אתה יכול בנימה אופטימית לסיום הרעיון הזה, אלדד, להצביע על איזשהו רגע התפכחות של דמות בולטת בזירה האירופית, שעד כה הייתה נגדנו ופתאום אמרה דברים שיש להם משמעות, שהם לא רק מס שפתיים שמבטאים התפכחות של אמת? הייתי רוצה לבוא עם דוגמה ספציפית. תראה, כשעומד לך קנצלר גרמניה ולא מסוגל לומר דברים מהלב, אלא נשאר דבוק לנייר שמישהו הכתיב לו, זה מראה את עומק הבעיה, וגרמניה לכאורה ניצבת לצידנו, והם גם עושים דברים. לא מספיק, אבל הם עושים דברים. יש לנו בעיה מאוד רצינית עם אירופה, הייתי אומר, שני דברים לעידוד המורל. דבר ראשון, לא צריך להיות אכפת לנו מה דעת הקהל העולמית אומרת. בשום פנים ואופן לא. חשוב מה שיעשו היהודים, לא מה שיאמרו הגויים, אמר בן גוריון. דבר שני, לא להפסיק במלחמה הזאת על דעת הקהל, היא חשובה, היא לא זאת שצריכה להכתיב לנו מה שאנחנו עושים, אבל לא להרפות, להפסיק, ושהמסר יהיה מאוד משמעותי. כשיש לך ישראלים כמו אהוד ברק, שמתראיינים בכל מיני רשתות טלוויזיה זרות, וממשיכים בעבודה המופרעת של חתירה תחת יסודות קיומה של מדינת ישראל, זה כמובן לא המסר שיעזור לישראל להעביר נחישות כלפי העולם. אני מתנצל, אבל אתה צריך להרחיב, כי אתה פותח פה צוהר למשהו שצרכני התקשורת בישראל לא חשופים אליו. מה הם המסרים שמעביר אהוד ברק ברעיונותיו בחו"ל? אהוד ברק, והוא לא היחיד, המסר הוא מאוד משמעותי. שוב פעם, נתניהו והממשלה שלו הם אלה שאחראים בלעדית למה שקרה, הם אלה שהרדימו את המערכת, הם אלה שהשליטו בישראל לכאורה
דיקטטורה, ומאחר ואין יותר דמוקרטיה בישראל, אז בא האסון הביטחוני הזה. אתה רואה את המסרים האלה בצורה מאוד חד משמעית, אגב, גם בזירה הפנימית הם לא חדלים עם זה, גם בשעה האיומה והנוראה הזאת, במקום לחכות קצת, במקום לבוא ולהודות, סליחה, אני מזכיר לך, כל ראשי המחאה היו אלה שקידמו את רעיונות התעתועים בעניין השלום, הדו-קיום, שתי מדינות שני עמים, נסיגות, חמאס וכולי, הם אלה שקידמו את זה. במקום לבוא ולהכות על חטא, הם ממשיכים במלאכת השנאה שלהם, ההסתה שלהם, ופוגעים ללא הרף בעמדתה של מדינת ישראל, גם מחוץ לגבולותיה, הייתי אומר, במצב הנוכחי בעיקר מחוץ לגבולותיה. אלדד בק, הכתב באירופה של ישראל היום, הדברים פוקחי עיניים, מהפכי קרביים, תודה רבה שהיית איתנו. כל טוב.